קושיה על מה שקראנו אתמול, מה זה קשור אין כאיש משה אדם ענב בכל הארץ? מה זה קשור לפרשה שמרים ואהרון דיברו נגדו? תשובה ראשונה שכמדומני ראיתי בספר גלילי זהב לרב שם ארוך אשכנזי, שמשה רבינו היה ענב. כמו שהיו מדברים נגדו לשון הרע, הוא לא היה נעלם. הוא לא היה נעלם, כי הוא אדם ענב, ולא לקח ללב. וכמו שכתוב בספר אורות הקודש, הייתה לו מידת ההשתוות. כלומר, לא אכפת לו איך מתייחסים אליו. הכל בשיווי. וכיוון, למה אסור לדבר לשון הרע? כי זה פוגע באדם. אבל הוא בלתי פגיע, ולכן אפשר לדבר חופשי. זאת הייתה הסברה שלהם. אבל הם טעו. משהו צנוע וענב, מה שרש"י מסביר, ענב סבלן ושפל, משהו כזה. זה מעלתו. אבל זה לא מתיר לנו לפגוע. וחז"ל אומרים שכשפוגעים בתלמיד חכם, הקדוש ברוך הוא נוקם את נקמתו. גם אם התלמיד החכם הזה הוא שפל וסבלן, ולכן ריבונו של עולם העניש. יש אנשים אומרים נפגעתי, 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 אז אתה מפחד לדבר נגדם. אבל אם אדם אף פעם לא אומר נפגעתי, אתה חושב שזה חומר. לא נכון. הוא גם נפגע. הוא לא לוקח ללב שהוא נפגע. הוא לא נפגע מזה שהוא נפגע. אבל הוא נפגע. זה התירוץ הראשון. תירוץ שני. למה דיברתי לשון הרע עליו? אז איך זה לשון הרע לתועלת? בגלל שהוא נפרד מאשתו. אסור לאדם להיפרד מאשתו. גם אנחנו נביאים ולא נפרדנו, כי אחרי שלושת ימי הגבלה ומתן תורה, אמר, השם אמר, שובו לא עליכם. כן, אבל השם לא אמר למשה רבינו שובו עליכם. משה רבינו אמר, ואתה פה עמוד עמדי. אז לא ידענו. אז אבל לא שאלת. לפני שמדברים על מישהו, מדברים אל מישהו. קודם שואלים אותו, לפני שדנים, ואף על פי שהם דנו בצנעה, ואף אחד לא ידע, חוץ משני אלה שהיו אנשים קדושים וטהורים ואהבו את משה רבינו אהבת נפש, ומרים הצילה אותו ומסרה נפשה עליה בכל, כמו שכתוב ברמב"ן בסוף הלכות טומאת צרעת, וגם ברמב"ן בפירושו שם. אבל לפני שמדברים על מישהו, גם אם יש כל התנאים, צריך לדבר אל. אבל יש אדם, אי אפשר לדבר אליו, הוא חי לו וכזה אולימפוס, אי אפשר לדבר איתו. יש מסביבו מלא שומרים ופקידים ומשרתים,
כמו שיש אנשים וצדיקים ורבנים, יש להם מלא משרתים, כמו שכתוב, יוצר משרתים. ואשר משרתיו כולם עומדים ברום עולם, וכולם פותחים את פיהם וכולו. ואי אפשר לדבר עם האדם הזה. אבל משה רבינו, כל אחד יכול לדבר. והוא אדם ענב. אין קדיש משה ענב. אז למה לא דיברתם איתו לפני שדיברתם עליו? כמו שהקשו, איך ישעיהו הנביא נענש כי הוא אמר, עם כבד עוון זה חברים, אני משחיתים, צדיקות, עם טמא שפתיים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אסור לך לומר עם טמא שפתיים. תאמר על עצמך, אל תאמר על אחרים. אבל כשהוא אמר, אוי גוי חותם, כבד עוון זה חברים, אני משחיתים, קציני סדום, עם המורא. מה עם המורא, קציני סדום? כלומר, נאצי. זה לא יותר גרוע מעם טמא שפתיים. תראה, שם בגמרא, במהר"ם, שיף. יש הבדל מלדבר על עם טמא שפתיים, אנחנו יושב שעל זה נענש, ולדבר אל. גם לפעמים מדברים אל. מדברים, דברים, קשים. אבל מדברים אל. אבל לא לדבר. עד כאן שני תירוצים על הגישה. והנה זכינו לאורח חשוב, הוא הרב אפרים ג'אמי, שאוסף תלמידים לחדרה. בחדרה יש חברים טובים, גרים, ישיבה שצריכה לקום, ויקום שיעור א', אז גם מבקשים שיצטרפו תלמידים. בשיעור ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט', כל תלמיד שיפריע בשיעור בשאלה הוזהק שלא יזרוקו אותם מישיבה, יאכלו לו הצלחה בתפקידו החדש בחדרה וכל זה. על כל פנים, מי שחשקה נפשו, מצווה גדולה, והלך לחדרה, גם הרב משה פליקס, הוא כבר שנתיים, שלוש, כמה זמן, שם בעיר הקודש, חדרה, אז אנא להקשיב לרב ג'אמי, ומי שרוצה אחר כך ייגש אליו, אולי הוא רוצה ללכת, אולי יש לו איזה חבר שרוצה ללכת, כי כידוע צריך למלא את כל ארץ ישראל בתורה, אסור להשאיר אפילו מקום אחד, שאין בו הוראה של תורה.